בהקשר הזה נגיד שאנחנו באים תרצו אוהבים גם בתקופה, גם בתקופה הזו, אפילו שהרבה מהפעילים שלנו נמצאים בתקופות של מבחנים, ללכת למוצבי צהל, צריך לזכור שהחיילים שלנו בתקופה הזו עדיין נמצאים מוצבים בכל הגזרות, בכל האזורים, בכל המוצבים. ספר לנו על משהו, השבוע הייתם? כן, גם השבוע, ממש אתמול היו חבר'ה פעילים שלנו מתת תל אביב, שהגיעו לאזור שוב בית אריה שבשומרון, חילקו שם לחיילי חטיבת הצנחנים, חילקו שם צ'ופרים וגם שתייה קרה ודברים שככה, מה שנקרא, לחמם את הלב לחיילים, ואולי טיפה גם לקרר אותם ולעשות להם מצב רוח טוב. ואנחנו היינו גם, אני ספציפית הייתי עם פעילים שלנו של מכללת תל חי, היינו בקריית שמונה ואנחנו ממשיכים, ולפני כן היינו גם באריה, אנחנו משתדלים לעשות ככה, לא להשאיר אף אחד מקופח. בהחלט, אז על זה באמת אפשר לומר כל הכבוד לצהל, בחום, בקור, בכל התנאים. נכון, לחלוטין, החיילים שלנו, הנה אנחנו אולי רואים פה את ה... כן, הנה אנחנו רואים את התמונות היפות, ממש. עושים שם, באמת עושים חיל, כל הרכזים שלנו, פעילים של התנועה, באמת עושים מאמצים, אני אומר, באמת נמצאים גם בתקופות מבחנים, וגם בתקופות שבהם קצת יותר עומס, אז זה לא רק... להיות בחופשים, עושים את זה, עוזרים, יש פה גם תמונות מנטיות, משתדלים באמת... זה לא רק אם תרצו, אתם רוצים ועושים. רוצים ועושים. הציבור הרחב כמובן מוזמן תמיד להשתתף, לנו לרשם לפעילויות, להמשיך לעזור. הדברים מדהימים. שי רוזנגרטן, מי...